אז ברוכים הבאים למיני תאילנד, חלום טרופי על חופי הכנרת. ברוכים הבאים לחוויה שכולה אקזוטיקה, רוגע והרפתקאות. מיזם מיני תאילנד מגיע לכנרת, מביא איתו את הקסם של איי תאילנד הישר אל לב הגליל. מקבלת חיים חדשים, רצועת חוף יוקרתית ומעוצבת בהשראת קופנגן, איי המסיבות והשלווה המפורסם. כאן תמצאו שילוב מושלם של חוויה אותנטית ופאר מודרני. רוגע אל מול השקיעה, בקתות עץ תאילנדיות מסורתיות, ארסלים מתחת לתקלים ומוזיקה שמימית על רקע הגלים. חוויות ייחודיות כגון בר קוקטיילים צף על המים עם הנוף הפנורמי המדהים של הכנרת. שוק אוכל תאילנדי צף, חגיגה של טעמים אותנטיים ממנות רחוב תאילנדיות המעוררות תיאבון ומשאירות חשק לעוד לחך. פינוק לגוף והנפש כגון שירותי ספא ומסאז'ים תאילנדים שישאירו אתכם רגועים ורעננים. ולגולת הכותרת, מסיבת פול מון, חוויה בלתי נשכחת עם מופעי אש, מוזיקה ואווירה שתכניס אתכם לעולם אחר עם די-ג'יי מכל העולם, אנשים יפים צבעוניים ועוד. עושים טוב לתיירות ולכלכלה המקומית. מיזם מיני תאילנד לא רק מרחיב את האפשרות הבילוי והנופש בטבריה, אלא גם תורם לפיתוח התיירותי הנרחב באזור. הפרויקט נועד למשוך תיירים מהארץ ומהעולם, תיירים צעירים, תיירי דור הזד, לייצר מקומות עבודה חדשים ולהכניס חיים חדשים לחופי הכנרת. אז אם תמיד חלמתם על תאילנד אבל רציתם להישאר קרוב לבית, מיני תאילנד היא המקום בשבילכם. הפתיחה בקרוב. מיני תאילנד, The Sea of Glee Experience.